אתם ניצבים היום גבולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, משרתיכם, כל איש ישראל. משה רבנו מדבר על עם ישראל ממש ערב לפני ערב ראשונה. סיום השנה. אומר להם, אתם רואים את עצמכם, כולכם נמצאים על אף כל סך כללות שהיו בפרשה הקודמת בכתבו. אתם ניצבים היום כולכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, כל איש ישראל, טפיכם, נשיכם, מגיעיכם, משמיעיכם. למה? למה נקים אותך היום לא לעם? למה אומר להם, למה מעודד אותם? כי עכשיו רוצה בפרשה השמינית של ניצבים, זה רמז מה שאמר מרן ראש הישיבה לפני כמה שנים, שהחומש דברים רומז על האלף השישי, כל חומש כנגד מאה. לכן ניצבים באה סמוכה לכתבו. אחרי השואה שלפני 100 שנה בערך, היום מעודד זה משה רבנו, תשמעו, אתם כולכם נמצאים למען הקים אותך היום לא לעם. הנה, בפרשה השמינית, אומר הפסוק, מען הקים אותך היום לא לעם, זה הרמז להקמת המדינה, שהקימו את המדינה. יהיה לא לעם, והוא יהיה לך לאלוקים. אז אני לא מבין מה הבעיה של בן גוריון שהלך לשאול את החזון איש, מי יוביל? ברור שהיהודים שיש להם ספינה מלאה בכל טוב, במסורת ובכל מיני דברים מלאים כל טוב, בחינוך, בתורה והכל, הם שיובילו. אנחנו רק נתפלל לקדוש ברוך הוא שיחיש לגאולנו ושיהיה הקמת המדינה הזאת לטוב לנו כל הימים לחיותנו כיום הזה. ואני רוצה לברך את כלל ישראל, אלה שהתפללו עליי במשך כל אחד השבועות האחרונים. אני מודה להם מאוד מכל ליבי. ואני מברך אתכם שתחול עליכם הברכה למען תחיו אתם מזרעכם לאהבת השם אלוקיכם לשמוע בקולו לדב כבוקי וחייך וברך ימיך לשבת על האדמה שנשבע השם אבותיך לאברהם יצחק ויעקב לתת להם. תברכו ויהיה לכם שבת שלום ומברך.